היי, אני קרן מור, דולה, מדריכת הכנה ללידה, מדריכת הנקה ומלווה נשים אחרי לידה. אני מלווה באזור המרכז, השרון, השפלה, מרחובות עד רעננה, ואני נפגשת עם נשים כבר מתקופת ההיריון. אני מלווה אותם בכל שאלות ותהיות שצצות תוך כדי ההיריון, אני מלווה אותם במהלך כל הלידה. אחרי הלידה אני מגיעה הביתה או לבית חולים, אני עוזרת בהנקה, עוזרת להם באמבטיה הראשונה של התינוק, טיפים שאני נותנת לאורך כל הרצף של ההגעה הביתה, ואני שם בשבילה לכל עזרה שהיא נזקקת. אנחנו תוך כדי כל התהליך הזה, כל הרצף הזה, מנהלות באמת מערכת יחסים של אמון, של ביטחון, ואנחנו מאוד מתחברות אחת לשנייה. כמובן אני מאוד מעצימה את הבעל תוך כדי כל התהליך, נותנת לו את המושכות, מלמדת אותו איך להחזיק את התינוק שלו, איך לרחוץ אותו, לא לפחד. אני בעצם נותנת את הכלים באמת להתחלה של הורות הרבה יותר קלה. ובשביל זה אני מזמינה אתכם להתקשר אליי, לקבוע איתי פגישה על כוס קפה. אני אשמח לספר ככה על עצמי ככה יותר בפורטרוט. לא חייבים לקחת את כל מכלול הדברים שאמרתי מקודם, האפשרות קיימת בהחלט ולקחת אותי אחרי הלידה לכל עזרה שתצטרכו. הטלפון שלי מופיע פה למטה, אתם יכולים להתקשר, אני מחכה לכם. תודה רבה.